כוחות הביטחון עצרו בסוף השבוע חשוד בביצוע פיגוע הדקירה בשכונת רמות שבירושלים לפני כשבועיים. כך הותר היום לפרסום. העצור הוא עבד אל רחמן זעיד, סטודנט פלסטיני בן 20, תושב הכפר בית איקסה, הסמוך לשכונה. כתבתנו שיר סגי מוסרת שבחקירתו הוא הודה בביצוע הדקירה על רקע לאומני. מצבו של יהודה נעמד, הנער שנדקר בפיגוע, מוסיף להשתפר. ההכרעה בערעורו של נשיא המדינה לשעבר משה קצב תינתן ביום חמישי הקרוב. הנשיא לשעבר ירר לבית המשפט העליון לאחר שבית המשפט המחוזי בתל אביב גזר עליו 7 שנות מאסר בגין אונס, מעשים מגונים, הטרדה מינית ושיבוש הליכי משפט. ביצוע גזר הדין נדחה עד להכרעה בערעור שתינתן כאמור ביום חמישי. שר החוץ של צרפת אומר היום כי תקיפה ישראלית באיראן תהיה הרסנית למזרח התיכון. Si Israël est attaqué, la France se rangera à ses côtés pour assurer sa sécurité, comme nous l'avons toujours dit. Et si Israël attaque ? C'est pas la même chose. Une intervention militaire pourrait créer une situation totalement déstabilisatrice dans la région. Il faut tout faire pour éviter l'irréparable. Et si Israël frappe de façon préventive, quelle sera la position de la France ? Vous avez vu quelle était ma position, je souhaite que nous n'arrivions pas là. באיראן אמרו היום שהדיבורים על תקיפה ישראלית הם תעמולה ריקה. יש הבדל בין שאגה של נמר לבין צעקה של חתול שגבו אל הקיר, והאיומים הישראלים נשמעים כמו חתול, אמר האייתולה מוחמד אלווי, חבר מועצת המומחים האיראנית. שר הביטחון ברק אמר היום בריאיון לבי-בי-סי כי ישראל לא תתקוף בשבוע הבא באיראן. ראש ממשלת יוון פפנדראו צפוי להתפטר מתפקידו ברגע שתתקבל החלטה על ממשלה זמנית בארצו, כך אמר היום חבר בכיר במפלגתו. פפנדראו שרד בהצבעת אי אמון אתמול על רקע המשבר הכלכלי ביוון, אך חברי ממשלתו וגם גורמים בינלאומיים קראו לו להתפטר. כעת מנסים להקים ממשלת אחדות ביוון כדי לאשר את חבילת ההצעה הכלכלית של האיחוד האירופי. בסוריה נהרגו לפחות 60 בני אדם מאז נחתם ההסכם בין משטרו של בשאר אסד לליגה הערבית שאמור לסיים את המשבר במדינה. היום הציגה הטלוויזיה הרשמית הסורית תמונות של בשאר אסד מתפלל במסגד בדמשק לרגל תחילת חג הקורבן, עיד אל-אדחא. אסד התחייב לפני הליגה הערבית להוציא את כוחות הצבא מערי סוריה, אך בליגה אמרו היום כי אסד אינו עומד בהסכם. רק היום נהרגו בסוריה יותר מ-15 אזרחים. ומיליוני מאמינים מוסלמים הגיעו היום למכה לקיים את מצוות החאג'. כ3 מיליון מוסלמים נמצאים במכה עם פתיחת חג הקורבן שימשך 4 ימים. העלייה לרגל למכה נחשבת מצווה שכל מוסלמי צריך לקיים לפחות פעם בחייו. עד כאן העדכון שלנו, שידורים חיים ודיווחים שוטפים מחדשות 10, כל העת באתר ננה 10, עדכונים גם בפייסבוק, בסלולר ובכל שעה ברדיו האזורי. עוד מבזק ב5:30, בחזרה לחרפי. הנה הרשימה המלאה של כל השירותים שכדאי לכם להסתדר ממחר בלעדיהם. ההסתדרות לא מרוצה מתנאי העסוקה של עובדי הקבלן, ובתי החולים, נמל התעופה, משרדי הממשלה, רשימה חלקית, יש עוד מה שיעכב את זה, מתן? זו בדיוק השאלה, והאולם הזה שכאן מאחוריי נמצא המפתח שיכול אולי לעכב את השביתה הכללית שאמורה